שלום וברכה. היום נדבר על הנושא של החרדות. איך אנחנו מתמודדים עם חרדות? איך אנחנו עוזרים לילדים שלנו להתמודד עם חרדות? הרי אנחנו עובדים אצלנו בפסיכולוגיה שהיא יהודית. כלומר, איך הצד היהודי, גם אמוני, עוזר לנו באמת לטפל בחרדות? חרדה, פירוש הדבר, תמיד פער בין רצוי ומצוי. אדם חי בתוך ציפייה מאוד מאוד גבוהה. הוא היה רוצה כל הזמן להגיע ליותר ויותר, אך תכלס הוא אינו מספיק מחובר לעצמו. ואז נוצר פער אדיר בין מה שהייתי רוצה להיות, בין מה שהייתי רוצה להצליח במבחן, בין מה שהייתי רוצה להיות הכי טוב ומקובל בחברה, לבין המציאות שהיא פחות טובה. אז העבודה היא הורדת הרצוי ועלת המצוי, והשאלה היא איך אפשר להוריד באמת את הרצוי. הרי איך אדם יכול לוותר על השאיפות שלו, על, על מה שעושה אותו אדם? אלא רק הצד האמוני הוא זה שמאפשר באמת לנו לא לוותר על השאיפות. אלא להתאים אותם אל המציאות. כלומר, להאמין שעליי רק להשתדל, ושמה שיקרה במציאות שלי זה בדיוק מה שהשם רוצה. ואם כן, כדי להוריד את הרצוי בצורה עמוקה, לא בצורה רק טכנית, בזמן הטיפול, אלא באמת שזה יהיה חדור בתוך התודעה שלי, עליי ללמוד שאין אדם זוקף את אצבעו עד שהשם לא מכעיז מלמעלה. אין דבר שקורה למטה בלי שאין איזו הנהגה עליונה שפועלת דרכי. ואם כן, אני צריך בזה... להיות אדם משתדל, משתדל עד הסוף, אבל לעולם לא מאמין שיש קשר בין ההשתדלות שלי לבין ההצלחה שלי. זה הורדת הרצוי. כי בזה אני יכול בהחלט לגשת אל המבחן, אני יכול לגשת אל המקום הזה שנקרא להצליח, אבל ממקום הרבה יותר בריא, הרבה יותר אה, ענב. וזה הצד הראשון. הצד השני, להעלות את המצוי בפסיכולוגיה יהודית, בעיקר מאז שחזרנו אל הארץ, אנחנו מבינים עד כמה חשובה העבודה דרך הגוף. על אדם ללמוד להרפות הרפאיה מלשון רפואה, להרפות, להתחבר יותר פנימה, להתחבר יותר אל הרגשות, להתחבר אל הדימויים הפנימיים, וזה כבר עבודה לפעמים של טיפול, אבל זה גם יכול להיות בתור מסגרת אנוכית. מה אתה מרגיש? מה זה עושה לך? מרגיש לחץ. איפה זה? כאן. מה אתה רואה כאן? אתה רואה כמו איזה אבן גדולה. ללמוד לדבר על מה שאתה מרגיש ולהלביש על זה רגשות, תחושות, ציורים גם כן, וזה כבר מקל אל התחושה לא טובה, ואז ללמוד להרפות. ושוב אני שואל, איך אפשר באמת להרפות? בצורה אמיתית, לא בצורה רק שבזמן ההרפייה, בצורה אמיתית אדם לא יכול להרפות, אלא אם כן הוא משנה את התפיסת עולם שלו. אני יכול להרפות אם אני מאמין שבאתי לעולם הזה. כדי ליצור כלי, צינור להופעתו, אני יכול להרפות אם אני מאמין שאני יכול רק להשתדל במקום הזה ופחות אה, עוסק בלהצליח. אז החינוך הזה הוא נקרא איר, אה, חינוך לעירת שמיים. מה זה עירת שמיים? עירת שמיים אינו פחד מהשמיים, אלא ראייה שממית. אל תקרא עיראה אלא ראייה, שאדם רואה יותר מבפנים את המציאות ואז הוא פחות נלחץ. מהאויב, מהחברה, מהאדם שעכשיו כביכול עומד כנגדך. אתה אז יכול אפילו לאהוב, אתה אפילו יכול לחדד את העין שלך, את ההסתכלות שלך יותר פנימה, וגם אז אתה מוריד את הרצוי ומלא את המצוי. כלומר, אתה רואה שהמציאות היא הרבה יותר קרובה אליך, וגם אתה רואה שהקשר הזה עם השני הוא הרבה פחות בלתי אפשרי ממה שחשבת. אז שנזכה להיות אנשים ירי שמיים, פחות חרדתיים, כלומר, רואים את הממד השמימי, את הממד הפנימי, בתוך המציאות הארצית. שלום.